תחזיק רגע. אתה דפוק? נו מה? תוריד את היד. זה מרתיע. שלא תפחיד אותם. שיפחדו קצת. נראה רק מקונן על המצב אם הם יראו עלינו. טמבל, זה חילוף זריז ואנחנו הולכים. הם מהגלרים אלה. מה אם הם פשוט יחליטו שהם לא רוצים לעשות איתנו את העסקה, יראו בנו ויקחו את הכסף? אז אבי ושמשון ילכו אליהם וישרפו להם את הכפר. אבי ושמשון. אבי ושמשון לא הבנתי. הם אחים או זוגיונים? אם אתה כל כך סקרן, למה שלא תלך לשאול אותם? אני בטוח שהם לא יקברו אותך היום. בטח שאני אשאל. אני אחד הסקרנים. כלות הסקרנות. למה אתה עם סוכריה בפה? הפסקתי לעשן. הפסקת לעשן? אתה שמאלני עכשיו? לפני שבוע, סופית. בטח סופית. אז למה אתה מסתובב עם קופסת סיגריות? ולמה אתה מבלבל לי את המוח? אתה פה ללמוד, לצפות ולשתוק. לומד. סקרן אמרנו. ילד סקרן ומושתן. ילד סקרן, מושתן, תמיד מוכן. אתה יודע, זה לא כסף במזוודה. מה? זה לא כסף במזוודה. אז מה אנחנו עושים פה? מה אתה עושים עסקה? עושים. הם מאוד ירצו את מה שיש לנו בתוך המזוודה. וזה? זה מה שאבא שלך אמר. ולא פותחים אותה. בטח, אם אבא אמר אז אבא אמר. אתה יכול להיכנס בינתיים לאוטו, תפעיל לך מזגן. זה עוד ייקח זמן. לא, מה פתאום. אני פה איתך בחוץ. חוץ מזה, מי יגן עליך אם יתקוף אותך זאב? בטח שלא אתה, ובטח שלא עם האקדח סיכות את המאפן שלך. זה? זה חיה זה. 9 מילימטר. חצי אוטומט. אוטומט שמו אוטומט. אוטומט שמו אוטומט. טוב. וואו. איפה הרבאת את זה? זה הנשר במדבר של אבא שלי. כשהוא ואבא שלך הגיעו אז לשטחים, הם רצו לקנות נשק עם כוח הרתעה נגד הרבושים האלה. להראות להם מי בעל הבית. סיפר לך על היום שהם כמעט שרפו את החווה? אבא סיפר לי. אמר לי שאבא שלך יציל את העסק, לא? שני ערבים לזונות, הפכו לו 4 כדורים בגב. ועדיין הוא צריך להסתובב ולדפוק להם כדור לראש. פוצץ אותם. יצאו אותו מת עם האקדח הזה ביד. ואת שניהם שוכבים לידו בלי הראשים. אפשר להגיד שמתה נפשו עם פלישתים. אתה יודע, כל אחד שמתקבל עסק מתקבל אחד כזה. תתחיל להתרגל להחזיק אותו, אה?
למה בקרוב גם אתה תקבל. אתה רוצה להגיד לי שאם אני יורה עם זה למישהו בראש, הוא מתפוצץ? אם אתה אומר. אבל תראה מה זה. הם הרגו את אבא שלך, והנה אתה פה ילד שמאלני שעושה את המזכאות באמצע. מה, אתה דפוק? זה נלחץ לבד. ומאיפה הוא הגיע? הרכב הזה הגיע משום מקום. חכה שאבא שלך ישמע על זה. המזוודה! משלנו. מה? מה משלנו? אבי? אבא, הם ירו עלינו. אבי, שמשון, שלמה, אנשים. לא, לא. הנותנים האלה בני זונות. הם פתחו מלחמה.